עכשיו אנחנו עם הרב שלמה סובול ממרכז ברכאי להכשרת רבנים וקהילות. שבוע טוב וחודש טוב לך. שבוע טוב וחודש טוב. איש מודיעין, כן. שמעת את השיחה הקודמת שלנו? כן, כן. אני קודם כל כמובן רוצה לשלוח תנחומים למשפחתה של הדס מלכה, ואולי להוסיף על רקע הפרשה שממנה הגענו, פרשה שהזכרת גם בתחילת דבריך, עוסקת במחלוקת ורוצה ללמד אותנו על הערך של האחדות, אז אם קודמי הזכיר את האחדות בניחום האבלים שבאים מכל עבר לנחם, אני חושב שעוד לפני כן האחדות מתחילה עוד בחיילי צה"ל, ש... בלי, לא משנה כל אחד מה הרקע שלו ומאיפה הוא מגיע, כולם מתאחדים סביב המשימה להגן על כלל תושבי מדינת ישראל, גם לא משנה מה הרקע שלהם. צהל ומגב במקרה שתף הזה. שתף אותנו מה זה מרכז ברכאי? מרכז ברכאי הוא מרכז שהוקם להכשרת רבני קהילות ופיתוח קהילות. המטרה של המרכז היא לקחת רבני קהילות צעירים ולהכשיר אותם להיות רבנים יותר משמעותיים לקהילות, יותר רלוונטיים. אנחנו לומדים מגוון רחב של נושאים חברתיים ונושאים שעוזרים לרבנים להיות מחוברים יותר לנוער, למבוגרים, לאנשים שפוקדים את בית הכנסת באופן קבוע ולאלו שגרים בסביבת בית הכנסת. למשל, צעירים, אתה מזכיר, החופש הגדול. זה האתגר. כבר לא בפתח. זה האתגר הגדול. חטיבות, תלמידי החטיבות והתיכונים. כבר בחופשה, תלמידי היסודים הצטרפו השבוע, מה עושים? נכון, אגב, מאז שאני הייתי ילד, גם אתה בוודאי שאול, שאלו את השאלה הזאת, כל דור עם אותה שאלה. ואני אגיד לך עוד מילה. רק התשובות משתנות. ההורים שלי קינאו תמיד בעולם החרדי. הם נותנים 3 שבועות, לא יותר, ואני חושב שזה מה שהיה צריך להיות, מה שהיה צריך להיות גם מערכת החינוך שלנו. התחתנת בשידוך? לך עד הסוף. אתה הולך. זה נכון, אבל בינתיים זה לא בידינו ההחלטות האלה, כמה זמן יהיה החופש, אבל מה שכן בידינו זה לנסות לעשות את החופש יותר ערכי ומשמעותי, ואנחנו באמת מתמודדים עם זה. אנחנו לקראת החופש עוסקים בהשתלמויות שלנו בנושא של בני נוער, ומנסים באמת קודם כל לראות את הבעיות, את האתגרים שעומדים, וגם לתת להם מענה. תן לנו דוגמה. מה עושים כדי שזה לא יהיה תיאורטי מדי? בדיוק. כן, אז אנחנו... הכי קל זה הרי לרבוץ במיטה ואז להתעורר ולבדוק כמה וואטסאפים. המסקים אמרת, לא, המסקים. נכון, החופש הגדול הוא באמת מאוד מאתגר. אנחנו חושבים שאולי עוד פעם מתחבר למשפט אחד בפרשה, הטענה של קורח הייתה שכל העדה כולם קדושים, קורח לקח את זה למקום לא נכון, אבל יש בזה כמובן משהו אמיתי. אנחנו מאמינים בזה שבני הנוער הם אנשים נפלאים וטובים, וכל העדה כולם קדושים, ופשוט מאוד צריך לנסות, מעבר לכיף שהם כמובן רוצים לעשות בחופש, לכוון לכל מיני פרויקט שיכולים גם להיות מעניינים וגם להיות כיפים וגם להיות משמעותיים. אני רוצה לתת כמה דוגמאות של ברשותכם של דברים שנעשו שבשנים האחרונות שמענו מהניסיון של שמאוד הצליח. קודם כל הנושא הזה של חיבור לאדמה, אנחנו היום חיים הרבה פעמים בעולם של קניונים, בעולם וירטואלי, וכשהוא לא וירטואלי אז אנחנו נכנסים לאיזה בניין גדול עם הרבה חנויות. הניסיון של לקחת את החבר'ה לכמה ימים של חיבור לאדמה, במיוחד אדמת ארץ ישראל, הוא יוצר משהו מאוד טוב. מה זה חיבור בנפש. לאדמה? עבודה או טיולים? לעבוד את האדמה? טיולים ודאי, אבל אפילו, אני יותר התכוונתי במקרה הזה לכיוון של עבודה ממש, לעזור. אנחנו יוצאים בתקופה של בציר עכשיו, בתקופה, והחיבור הזה של החבר'ה ש... פחות או יותר אפשר בלי הכללות, אבל אנחנו דור יותר מפונק שיושבים מול המחשב ויותר ובקני, ולקחת אותם ממש לעבודה, לקום השכם בבוקר. ולצאת מהחדר הממוזג, מהמזגן, ומהצגים. לכרם זה הולך? זה הולך וזה עושה להם מצוין, זה מה שמעניין. כלומר, יכול להיות שביום הראשון זה קצת, אוי, זה קצת קשה וזה, אבל החיבור בסופו של דבר, אדם מלשון אדמה, החיבור של האדם לאדמה, הוא יוצר, הוא מרפא את הנפש, הוא עושה ממש טוב לנפש, ובסוף הכמה ימים האלה, החבר'ה ממש ממש, הם הרגיש גם שמחה של סיפוק ועשייה, וגם
באמת חיבור אמיתי, אותנטי, קלאסי. פעם קראו לזה מחנה עבודה. פעם קראו לזה מחנה עבודה. במובן החיובי, זה לא... לא יבין אותך לא נכון. אז יש גם, יש חקלאות, יש בתי חולים, יש סינון אפר, חפירות ארכיאולוגיות אפילו. נכון, נכון. אני רוצה לקחת את הדוגמה למשל של בתי חולים ובתי אבות. אפשר, גם הניסיון שלנו באחד הפרויקטים, אז אפשר לבוא לבתי חולים, כזה לקבוע מחר בחמש, נפגשים בבית חולים, עושים שעה שמח וחוברים הביתה. אבל אפשר להפוך את זה לפרויקט. באחד הפעמים, אחד הרבנים שלנו, בני הנוער, הוא לקח והכין איתם ביחד איזו הצגה מאוד, שהיו לה חזרות של הרבה שעות, עם תחפושות וזה, וכשמגיעים, מגיעים ככה אחרי דבר כזה לבית החולים, גם החולים עצמם, הוא סיפר, רואים את האור בעיניים של הילדים כשנכנסים אליהם, חבר'ה עם הצגה מוכנה ועם צחוקים ודברים כאלה, שזה לא רק לבוא להיכנס לחדר לתת איזה חבילה, אלא כשאתה מכין משהו, גם החולים מרגישים שהכינו משהו. אולי עוד דוגמה אחת עם בית אבות ש... כן, קצר צרה, גם... כן. כן, מה נגיד בהתנדבות לבית אבות, מה שעשינו זה לא רק לבוא לבית אבות ולשרשר, אלא כל אחד מהנערים והנערות נכנס, התיישב ליד אדם מבוגר, וביקש ממנו לשמוע, שיספר לו איזה משהו משמעותי מהחיים שלו. והאנשים היותר מבוגרים שם, יש להם סיפורים מדהימים, הרי כל אחד שם זה חתיכת היסטוריה, וזה ממש נגע ללב של בני אדם, זה היה חיבור בין דורי ממש מקסים. רק שאלה ככה לסיום, מול הבית שלי יש גינה, מאות בני נוער, כולל דתיים, חילוניים, כולם ביחד, הרבה אלכוהול, אני ממש רואה את זה בעיניים. מה עושים נגד זה? בדיוק בשבוע שעבר היה לנו, הבאנו מומחים לתחום הזה של אלכוהול וסמים. זו שאלה קשה, אבל במשפט אחד, הדרך היא פשוט מאוד להיות שם איתם, בגובה העיניים, להתחבר אליהם, ולקיחת האלכוהול היא בעצם מבטאת איזשהו חסר פנימי, שאם אנחנו נהיה שם במקום ונמלא, נהיה קשובים לצרכים שלהם בגובה העיניים, זה ייתן להם את האפשרות למלא את הצורך הזה בדרכים יותר חיוביות. אפשר לנתב את הנוער הנפלא שלנו להמון פרויקטים מקסימים. יש לכם מרכז, התנדבות, שאפשר ליצור איתכם קשר? כדי שיהיה ערך מעשי לשיחה שלנו? להגיע למסגרות הללו, כן. כן, הדרך ליצור איתנו קשר הוא לפי המקום של, לפי מקום גיאוגרפי. יש לנו היום 60 מרכזים ברחבי ישראל, ולפי המיקום הגיאוגרפי, אפשר להיכנס לאתר שלנו, שנקרא israelrabbis.org, ושם, לפי מיקום גיאוגרפי, אפשר לפנות לאיש שנמצא באותו... מרכז ברקאי, בוא נזכיר, זה היה אורגן. מרכז ברקאי בגוגל, כן. הרב שלמה סובול, תודה רבה לך. תודה, שבוע טוב. תצליחו באתגרים. טוב לכולם. תצליחו באתגרים. זה הכי חשוב. כל טוב, תודה רבה.